חיים מלכים, הקדוש ברוך הוא, שם וחום באדם ומידות מינה והחסד. מי שברך לעבודון הקדושים ואותו אמרה מצוגים מהקום השם ואורן סבדם יש לו מיליון ומישענים וכל הקהילות הקדושות ואותו דברך קרובה לברכה השנתית של הפצת המעיינות אשריהם ואשר חלקם יזכו לאריכות ימים שפעו ברכה ישועה ורחמים שאתה תשמע מפלגה בכל העניינים ותו כל הדינים וכי ירצה ונאמר השיעור הימי תפרש וב אומר אבא הקדוש רבי יורם מיכאל זכותו יגן עלינו משתלם לנהוג ביושר. כותרת יפה. מקור הפרנסה נקרא מפתח הפרנסה. הסיבה לכך היא, אתם יכולים לעקוב אחריי, אני בעמוד 75 בחוברת מ"ב. מקור הפרנסה נקרא מפתח הפרנסה. הסיבה לכך היא, משום שכמו שבמפתח של דלת כלשהי, אם זה לא יהיה בדיוק המפתח המתאים, הוא לא יוכל לפתוח את הדלת בשום אופן. כך גם בעניין הפרנסה. אם אדם יזוז אפילו כלשהו מדרך האמת והיושר וירמה את הבריות, לא יפתחו לפניו שער הפרנסה שבשמיים. ייתכן מנף שכרגע, באותו רגע, או אפילו משך תקופה מסוימת, הוא יראה רווחים גדולים מהרמאות שלו. אבל זה לא יאריך ימים. בסופו של דבר, ההתרסקות שלו תהיה חייבת להגיע, וכשהיא תגיע, זה מאוד מאוד יכאב. הרבה קבלנים גדלו מאוד הידי שרימו את הביריות, מכרו דירות בדרכים שאינה נשארות. אך בסופו של דבר הם התרסקו עד למטה מטה ממש. עד שנעשו בעלי חוב שסכום העתק וצריכו לבקש צדקה וחלקם אפילו שלוחיית בנפשם לא עלינו. כי יש בידינו כלל גדול. כל המורמה בדרכיו מתאבל בסופו ומת בחצי ימיו. כמו שהביא בספר הקדוש ראשית החומה שער הענווה פרק ד' עוד כ"ז בשם ספר הקדוש מרגניתא דרבי מאיר. יש אנשים שבכל פעם שהם רואים חלקת אדמה שניתן להשתלט עליה ללא כל היסוס קופצים על המציאה, כיוון שהם כבר קטנים בעלי זרוע, אין מי שימנע זאת באדם. העובדה שחלקת אדמה זו שייכת לזיהודי תמים, כי אתם גוזלים אותם ממנו ומשיגים את גבולו, כלל לא מטרידה אותם. יש להם שאיפה, בצע, עושק. צער זולת כלל לא מעניין אותם, וכך משך שנים רבות הם גוזלים, חומסים, תעשרים בשקר ומרמה. יש פתאום שמעו שמחו לעולמם מיטה משונה כלשהי, קושי חצי מהם הגיעו. הסיבה לכך פשוטה מאוד, כבר אמרנו, כל המרמה בדרכיו מתאבל בסופו עומד בחצי ימיו. אילו הם היו יודעים שיהיה עליהם לשלם על המעשים שהם עושים בחייהם. מה הם גם אז הם עושים את זאת? התשלום על הרמות חוזר אחר כך גם על האישה, על הילדים, מתחילים את הבוצרות קשות על הבית. ואז מתחילים שאלות, למה, מדוע? במקום שאלות שאלות על הקדוש ברוך הוא, למה ומדוע, מוטב שאדם יפשפש מעשיו. בדיוק את מי הוא גזל, את מי הוא עשק. אסור לשכוח שיש דין ויש דיין, וכי יש יום מאל היום, ודין הכל המעשה. כל אדם ואדם, ללא יוצא דופן, יצטרף יום מן הימים לתת דין וחשבון, לפני הקדוש ברוך הוא על כל מעשיו. לכן עדיף כבר מעכשיו לחשוב היטב, לפני כל מעשה שעושים. לכן תמיד תהיה ישר. לעולם אל תעשה שום טעות, לא עם הקדוש ברוך הוא, לא עם אשתך, לא עם ילדיך, לא עם בניך, לא עם שכניך, לא עם אף אחד אחר בעולם. תמיד תנהג עם כולם אך ורק ביושר. בשביל מה אדם צריך לרמות ולגזול? הרי אם כתוב בשמיים, שהכסף הזה שייך לו, שום אדם בעולם לא יוכל לקחת אותו ממנו. וכתוב בשמיים שכסף הזה לא שייך לו, שום דבר בעולם לא יעזור לו. בסופו של דבר הכסף הזה לקח ממנו. היו אנשים שצברו הון רב בכל מיני דרכים עקלקלות, החביאו אותו כל מיני מקומות מסתור. כיוון שהכסף לא היה שייך להם באמת, הקדוש ברוך הוא השכיח מהם, אחד הם החביאו אותו. כל אחד וכל אותו עושר הלך לטמיון. אחרי בני האדם שמשלו לחולדות, כמו שנאמר, עזינו כל איש וחלד. כמו שאמר רבי יוקד שמעוני, בתהילים רמז, תפשינו נזיין. עזינו כל איש וחלד, רבי יחבש, רבי אבאו. ורבנן אחד אמר, למה משה כל בעולם לחולדה? לפי שכל מה שיש ביבשה יש בים, חוץ מחולדה. ואחד אמר, למה חולדה זה גוררת, מנחת, מנה ידעת למי מנחת.
דרכון בעולם גוררים ומניחים, מני הדין ימין מניחים. יסבור ולידע מייספם, כאילו, זה באמת דבר עדין. אנשים מרצים אחרי הפרנסה, ומרוויחים וצוברים, ומרוויחים וצוברים, מרוויחים וצוברים, וחוסכים, קונים עוד דירה, עוד נדלן, עוד נכס, ועוד ועוד ועוד. פתאום יום אחד, לא, נגמר. זה פתאום בא. אז מי מתמודד מזה? אני זוכר פעם בא אליי אדם אחד, באמת איש טוב, שאבא שלו היה איש עסקים טוב, אבל גם גיגול של חולדה, בדיקות הבחינה. אז היה כל הזמן, זה עושה המון עסקים בארץ ובעולם. ידעו שיש לו, אבל אף אחד לא עולה לדעת שיכול להיות משהו פעם. פתאום יום אחד נפטר. קופסו עליהם נושים, שילמו, היה קצת כסף, בסדר, תמוד אדום. עבר 7 שנים, הם גילו עוד קרוב ל-20 מיליון יורו באיזה חשבונות בחוץ לארץ, של האבא שלהם. ניסו להוציא את זה עם עורכי דין, עם משפטים, אמרו חוק התיישנות, נגמר. אז הוא תרם לממשלה שמה של הגויים, 20 מיליון. עזוב את כל החיים בשביל החמורים האלו. קצת שני, אם היה לו זכות, במקום ללכת ככה, היה תומך בילדים שלו, תומך במסכנים, עושה מצוות, עושה צדקות, עושה חסדים. למה הילדים שלו צריכים לקבץ נדבות? למה הם צריכים לחיות מיד לפה? הבן שלו עד היום עובד, מצאת החמץ את הנשמה. ולא גומר את החודש. אומר אל אבא, זה זכות, אתה תומך בילדים שלו. אבל זה קורה מתי שאדם חושב שהכסף שלו זה כל העולם. כסף הוא דבר תפל ביותר. אתם יודעים מה זה כסף? בואו תראו, זה יעזור לכם. מה זה הדבר הזה? איך קוראים לדבר הזה? טישו, נכון? יש לו מטרה. במחילה, קנחת אף, קצת נזלת, קצת בעיות, מדי פעם גם אסתטיקה, נקלות המשקפיים, זה בסדר? לא, יש לו מטרה. לא, כסף זה טישו, סליחה על המילה. יש לו מטרה. אם משנים את המטרה, זה עיבוד. זה צבעוני, זה צבעוני. אז יש לו מטרה, לעזור לאנשים, לשמח את הלבבות, להיטיב עם העולם, להיטיב עם הבריאות. אם אדם מתחיל להיות רק את עצמו בתמונה, הוא מאבד עצמו לדעת, והוא חופר בור לעצמו. אותם האנשים שצברו וצברו, פתאום מגיע איזה מכת, האדם גם לא מצפה מאיפה זה יבוא. לפני כמה שנים, לא הרבה, אולי 14-15 שנים, הייתה פרשה, כאן בארץ, איזה ברוקר אחד שלקח, מאנשים כספים, והם משלם להם, כל חודש 2%, כמו 24% שנתי, ומתי שרוצים יכולים לקבל את הקרן. אנשים מכרו את הבתים שלהם והביאו לו כסף. כאן בנתיבות לבד הוא גייס מעל 800 מיליון שקל. שתבינו, אני זוכר את הפרשה הזאת מאוד מאוד טוב. ותבין שאתה נתת מיליון, ואתה מגיע בשנה בהליכה לרבע מיליון, חוץ מהמיליון. ב4 שנים מחזירים את הקרן, לא היה דבר כזה. והיה כאלה שהמגיע איתם פינה, גם יותר אחוזים. מחצי שנה, אגר מאגר לקוחות מסחררו, והיה משלם כמו שעון דופק. אנשים גייסו, מהבתים שלהם, מהחברים, מהדודים, מהגיסים, מהאחים, מהשכנים. היה מישהו לידינו שגייס מעל 30 מיליון שקל. ובכל אחד יש עמלות. נגרר אלפים של אנשים מסביב. פתאום יום אחד, בוקר בהיר, נעלם עם הון העתק, הוא לא נודע כי בוקר בינה. מאיפה אני יודע מה הדברים האלו? נדיב לזה, אני לא עושה שטויות.
לא השקעתי, לא משקיע, לא מבין בדברים האלו, לא. אני מפחד להתעסק עם העולם הזה, לא רוצה שום קשר איתו, מה שצריך לעשות. נטו וזהו, כל השאר. תפל. איך נודע לי זה? מה אחד אני רוצה לאבא, עליו השלום, קבלת קהל, כל מיני פרצופים, שהרבה שנים לא ראיתי אותם. אמרתי, אבא, מה קרה היום? הייתי הרבה דמויות ש... ואי, מה נעשה שנוגע לכיס? אמרתי לו, תסביר לי. מה זה הסביר לי? אמרתי לו, סידרתי לי הרבה עניינים. אז היה לי גם גמח שהייתי מנהל אותו, הייתי מחזיק איזה 1,000 משפחות כמעט בחודש, בשבוע. ובחודש זה היה 1,000 גדולים. אמרתי, כן, נגיע לי לגמח ככה וככה וככה, היה לי ככה. פתאום סגר לי הרבה תמונות במכה אחת. אני משם למדתי מוסר. ראיתי אנשים ש30 שנה צברו מתחת הבלטות, 30 שנה עקצו, 30 שנה רבו, 30 שנה מחלוקת, 30 שנה רימו. יום אחד, בהנחה שזה לקח הכל. זה נקרא ליגע לריק וללדת לבעלה. עבד סתם. 30 שנה מריבות וסכסוכים ואיחורים לבית, וויכוחים בלי סוף. 30 שנה של טראומות וסיוטים, בסוף לא יצאת כלום. עכשיו, במה נפשך הם היו דפוסים? למה? אם יכולת לנהל במשטרה, הוא מפריש לך כל כך הרבה כסף מהצד, גם כבודו לא דיווח. אם רק 20 מיליון לא דיווחת, אולי גם יש 200 מיליון שגם לא דיווחת, אלא לך תצא מהם עכשיו. ואתם מבינים לבד, אוי לי מי יצרי, לי מי יוצרי. ובוא נלמד שיש מנהיג לבירה. צריך פרנסה? חייב פרנסה. אבל באמת ויושר, תעשה את המוטל עליך. הרבי כותב, רבי לובביץ', זה הרבי של העולם. הוא כותב, יהודי צריך כלי לפרנסה. יש לך עסק, אתה שכיר, אתה עצמאי, פתח עסק, תראה שהכל קרה לך. תקווה, אנחנו עובדים בעסק שלנו, מ-8 בבוקר עד 3-4-5, ברכה. מה שיכנס ברכה, מה לא ייכנס, גם ברכה. מה שמגיע אליך יבועד אליך. מה שלא מגיע אליך, לא שייך אליך. בא אליך מישהו, לקח הצעד מחיר. לא, זה יקר, זה גדול. אבל זה המחיר שלנו. מתאים לך בכבוד. מתאים, תסליח. הוא יטייל, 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 אחרי 20 פעם יבוא אליך. לא צריך לפחד. לא בני אדם מפרנסים, יש אלוקים זן ומפרנס לכל. אתה נותן להם את אוכלם, ואיתו, שאלת השאלות, מה אדם עושה מחוץ לשעות של הפרנסה? אם כל רגע פנוי בטלפון, ועסוק בשטויות, בזימה, בתואבה, זה מסוכן, אז הוא שובר בעצמו את הכלים. אבל אם גמר עבודה, לך עכשיו מנחה מוקדם ב-4:30, לך מנחה בית כנסת, לך לשיעור של הרב, שערבית, לך ב-6 הביתה אחרי שיעור, אחרי מנחה, אחרי ערבית, שעתיים של עבודה זה שמנחה ביתה, שב מהאישה, צמח אותה, תאכל איתה משהו, תברך איתה יחד, עם הילדים יחד, תלמד איתם, תצחק איתם, תשמח איתם, תרקוד איתם. שים אותם ב-8:30 לישון, יקום בבוקר רגועים, יקום 6:30-7, יקום רעננים, יקום שמחים, קח אותם מיד חמה מחבקת לבית הספר, תלטף אותם, צמח אותם, תעצים אותם. תשקיע, תשקיע דברים תכליתיים, מי צריך כל הבירות והמזללות והמסבעות האלו עד אמצע הלילה, כל החיים מטורפים האלו, מי צריך את זה בכלל? אישה אין לה מענה מבעלה, אין לה מענה מהעולם, מה אני אראה לכם? מה אני אראה לכם, אחרי משפחה זה רק בחדר? אוי ואבוי לבית כזה, בית כזה זה בית קרוס מעיקרו, בית שבור ומורסק. חיי משפחה זה שכל והיגיון, מבנה ביחד, בשיחות, וקשר, דברים שקרים הרבה שעות, אין מה לעשות, אבל זה חלק מהחיים. ואז תראה, גם שקל שרווחת היה בו ברכה. אבא היה אומר, עליו השלום, אצל יהודי יש ברכה, ההוצאות פי 3 מהכנסות, והפלט תמיד יש כסף בכיס, ברוך השם, צריך להוציא, יש ברכה, הנה השתבח שמו, מה? לא על מען ישראל, יש לך, יש כאלו, גם הרוויחו מעט, תמיד היה ברכה בכיס. יש כאלו כמה הרוויחו, ומספרים, אתה יודע, קוראים את המספרים שלהם. עכשיו הם נדפקו מכל הכיוונים, מי צריך את זה? לא צריך כראש הזה, לך ראש גדול, תדבק בהשם, תבחר בדרך השם, תתאמס, תתעלה, שבת שלך יהיה שבת, קדושה זה קדושה, שמירת ברית, טהרה, קדושת העיניים, שמירת הפה והלשון. יש אישה בעבודה שאותך שאלה עיניים בקרקע, תסתכל בה בכלל. אתה מסתכל בה, חוץ מילות התור, אתה גם גוזלת בעלה, מה אתה צריך את זה בכלל? לכל אישה יש כתובת, כתובת אחת זה בעלה, לא אף אחד, המסכנה, אני משתפל בה.
מסכנה מסכנה, תגש לי אישה אחרת לטפל בה, יש מצוות שנאמר עליהם, אלא מצוות אשר לא תעשינה, שואלה בה עם מצוות איך לא תעשינה, כי לא צריך לעשות אותם, יש מצוות צריך לעשות, יש דברים לא צריך לעשות, גם מסכנה הזאת בסוף תמצא את הבעל השני שלה, מי צריך את זה, למה אתה צריך להסתבך במקומות כאלו חמורים, גם הם לא צפויות, תהיינה בריאות, לא, אישה לא צפויה, אישה גמור אמרת אקסיומה, בעלה משמחה, יבוא 100 דמורים, עם 100 שיחות לא יעשו מה שבעל יעשה בשלוש דקות, לא צריך כאן איזה מקומות על בכלל, בגלל שיש להם שק של דמעות רזרבה, אחרי כל עין, אז עם השק הזה הם מפילים את העולם, מה תחשבו לכם, לא צריך לפחד, לכן טוב שתמיד לכם חבילת טישו, תורם כמו לידי, אם יש דמעות לא, מי את תציעו להם טישו, הכל בסדר, אבל לא, לא בגלל זה ישנה את התפיסה, להיות חכמים, אדם יש לו אישה אחת מספיק, אלוהי יסתדר איתה, בטלה, אלוהי גם זה הרבה, היא מבסוט, אתה צריך עוד שש, מה, לא חסר לך צרות, מה אתה צריך, אתה מודד עם אחת, תשמח, מיושב, כמה מתנות שהביאה לך, תשמור עליהם, תדפח אותם, תראה את הדור ההמשך שלך, מה, רק ככה בונים, הפרנסה זה אמצעי לחיים, זה לא התכלית בחיים, הנה אנשים שהגיעו למספרים הזויים, נתן להם משהו, אני מכיר אנשים שיש להם 4 ו-6 ו-8 ו-10 ו-15 מיליארד, מיליארד, לא מיליון, מיליארד בחשבון, נתן להם משהו, למה אוכל אוכל מזהב, אני אוכל אוכל מנחושת, מה? מה, הלחם שלי זה לא הלחם שלו, העוף שאני אוכל זה לא עוף שהוא אוכל, מה? הוא מה ייתן לי, מה ייתן לך שיש לו, אם הוא ידע מה עושים, וזה בסדר, אם לא מה ייתן לך, מה ייתן לך? מה, מה, מי צריך את זה בכלל? שאל אותי שבוע איזשהו, נשיא של איזה מדינה, גוי מהעולם, התייעץ באיזה עניין, הוא גם חווה כל העולם באושר, אני לא לוקח מהם בלי נדר, לא צריך, לא רוצה להתעסק עם הממון שלהם, זה גוי, אבל לקדש שם שם, אני צריך לענות, שאלות מספרים, לא, לא, לא רגילים לדבר מספרים האלו, נשיא של מדינה, ופתאום מסתבך באיזה חולי, איזה משהו, זה בעיה, פתאום כל העולם שלא מתנפס לו מול העיניים. למה? כי אלוה שלהם זה כסף. ניתקתי את הטלפון אחד בלילה. אמר לכם, התחלתי לרקוד. ובדיוק הגעתי לנתיבות. נכנסתי בדיוק לנתיבות. נכנסתי, ממש הגעתי לחניה של הבית. זה רק לרקוד מהתרגשות. זה יופי שאנחנו לא, לא גויים. מה ייתן לך, כאלה מספרים יש להם, חיידה קטן, זה לא משגר אותו, זה נגמר, נגמר העולם, יהודי אצל יהודי זה לא ככה, יהודי התנהלות אחרת לגמרי, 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 מי צריך את זה, מה שמגיע, יגיע לך עד היד, תכין כלי קשר וטהור, ותהיה כולך צדקות, ותפזר, ותהיה כל הזמן מצא שלא נותנים, ותהיה שמח, וככה אתה תראה את זה ברכה, תראה ילדים באים, מתעלים, כל אחד מתעלם, וזה מה שאבא אומר, בני אדם שלה ניצאת של חולדה, תראו כמה לשון הזה מדויקת, מה חולדה זו גוררת ומנחת, ואינה יודעת לי ממנחת, כך כל בעולם גוררים ומניחים, ואינה יודעים לי ממניחים, הם גם שוכחים איפה שומרים, שבואים פה כמה דוחפים, הם עובדים לא חוקי, לא מסודר, דוחפים מפה, משם, משם, פה הם לא זוכרים איפה הם החביאו, בסוף, פעם היה כאן איזה זוג זקנים, שילדים שלהם עשו להם הפתעה, קנו להם חדר שינה חדש, ומזרון חדש ליום הנישואין. בדיוק אז ההורים הלכו לטיול, חזרו הביתה, בואו נפתיע את אבא ואמא, איזה קטנים, נפתיע אותם, חדר שינה חדש, אז הם חליפו, האמא באה, רצה מיד, ראתה מזרון, איפה המזרון? התחל להשתולל, להשתולל, מה קרה? זרקו אותו, זה מזרון ישן, נחול כולו, היא התאבדה כמעט, מתברר, כל החיים צברה, עשה בתוך המזרון, היה לה בתוך המזרון 10 מיליון דולר, זרקו לה המזרון הזה, בא מנוף, דחסן, נרים אותו, כולו מלא, בעיות, מסריח, מה יש על זה? זרקו את המזרון הזה, ראית, עבדה 60 שנה, הוא חובר שמו בשביל כבוד מעלת הדחסן הזה, שירים איזה עכביש הזה, יצבור, הוא לא ידע מי אספם, הוא מה ייתן לך, אם הייתה מקום את המהות הזאת, הייתה מחלק את צדקות כל היום, לא היה לשום תקלה, מה הבעיה? אפשר לעבוד הכי טוב בעולם, אדם שזוכה לתת, הוא מחיי נפשות,
מחיי נפשות ממש, יש לך יותר מזה. זה נקרא דומה להשכינה, דומה לקודש הברוך הוא. קודש הברוך הוא כל היום עסק בו לתת. נותן חיים, נותן נשמה, נותן בריאות, נותן פרנסה, נותן מזון. נחיה את כולם, גם אתה תהיה דומה לו, מה הבעיה? כי אחרי תראו בפנים, תעקבו, תראו כמה כל מיה שלו כמו תנה. כמו שלחולדה יש טבע לגרור מזון מכל מיני בדים, להחביא אותו כל מיני חורים מזדקים, עד שמרוב גירות וחורים, שוכחת איפה היא החביאה אותם, את המזון. זה שיתרחה לסוף, בלי לדעת אם היא אספת. תראו, אני לא קראתי מה שהוא כותב, אני אמרתי לבד את זה, תראו. כך ממש גם בני אדם, דרכם לאסוף ולצבור הון ולהחביא אותו, שיהיו מנהם הקדוש ברוך הוא לוקח מהם את כל מה שאספו, ונמצא שאספו בלי לדעת למי הם אוספים. לכן מה שלמה לצבור ולא יודע מי אוספם. אז מה, לכן מכיוון שבעולם היצירה, אז מה המטרה שלנו, מה המסקנה? שהאור הגנוז, האדם שרוצה שיפתחו לו שערי פרנסה, א', צריך וחייב להיות ישר, ישר בכל מעשיו, למה? מפני שהרמאות אינה משתלמת, וגם אם לית אתה הורי ברכה ברמאות שלו, זה הכל הזמני, בסוף תבוא התרסקות גדולה שמשמו, ב', מה שנגזרה לאדם עניין פרנסה יגיע, יגיע עד אליו, לא פחות ולא יותר, כל פעולה שאדם יעשה לו תעזור להרוויח יותר, ממה שנקבע לו בשמיים, ולכן אם אדם גוזל או נוג שלו ביושר בענייני ממון, לא ירוויח מכך כלום. אבל אם אדם נהג ביושר, מרוויח. למה מרוויח? שם טוב. טוב שם, משם אין טוב. אדם שיש לו שם של ישר, אף אחד לא יברח לו. חלילה, חלילה, לגל חוזר בעולם. מחור עובר איזה יצרה, נתן לך מילה, מילה שלו פלדה. תפך העולם, כל בסדר. אבא סיפר לנו, שהוא היה בפנמה. שם זה מי שכבר יהודי שכבר עשיר הוא עשיר, זה לא עשירי מאוד, מאוד מאוד. היה בזמן הרב ציון זכרונו לברכה, זכר צדיק לברכה. היה 50 שנה רב של פנמה. החזיק אותם ביד קצרה ככה. ויש שם איזה אחד מהעשירים, אולי מהעשרה הגדולים של העיר של המדינה, של הקהילה היהודית, קהילה מאוד חזקה, מאוד מגובשת, שעבר מפלה קשה, אבל בזה מיליארד דולר. היה צריך שם הון עתק רק להרים את הראש. בדרך טבעית אין סיכוי. אבא היה יושב עם הרב, עם חברים מאוד טובים, אבא ורב ציון. אבא יושב איתו, ואז הרב ציון אמר לו, בוא תראה, איך אני שומר עליו ועל הכבוד שלו, תראה איך אני מרים אותו בשעה אחת. מיליארד דולר. קרה ל10 עשירים היו. קורא להם בטלפון, פלוני בוענה, אלמוני בוענה, פלוני, משמעות, כולם. חבר שלנו פלוני, עבר משבר, תן 100. ככה, במילים, הוא ידע את המצב האישי שכל אחד מדויק. שים 50, תביא 10, 100 זה 100 מיליון. שים עכשיו צ'ק 100 מיליון דולר, שים 200, אתה שים 50, אתה 10, אתה 30, אתה 300. במקום, בלי שאלות, כל אחד ציל שק, במקום כתב. תראו, תעדו של אבא. קרא לו במקום, הכל בפני הבעיה. אמרו לו, תראה, פלוני הביא לך 100, 200, זה ככה, זה ככה, זה ככה, תוך שנה תתאושש, תרים את הראש, תחזיר להם. לחיצת יד, זהו, נגמר. תוך שנה יחזיר לכולם, והכפיל את עצמו 10 פעמים. ראיתם? למה? ישר מילה. תראה בשביל משכנתה, קחת 100,000 שקל, כמה בנק חונק אותך עם תפסים. נגמר הדיו של העת בחתימות רק, במשכנתה. מטריפים את המוח על חתיכת משכנתה עלובה. דלה, מתנת המועטה וחרפתה מרובה. אלו 100 מיליון, 200 מיליון, בלי כלום. למה? כמו שצריך הסוכריה טופים מהכיס. כי יש מילה. מישהו ישר, המילה אין מחיר. למי לה אין מחיר? אתה קבלן, לקחת העבודה, נתת בן אדם זמן, שים את הנפש שלך על השולחן, תעמוד לו בזמן. אתה לא יודע מה הגרירה שיש לו, יש לו גרירה פה, יש לו משכנתה מפה, יש לו בית, חייבות כזאת, אסור לך שהיא תקלה. אל תגרום תקלה, אלך, אתה כבר בדבר, איפה נופלים קבלנים? אני אגיד לכם, הם לוקחים 10 עבודות, הם רעבים לעסקים, ואז נופלים מן הכיסאות. קח עבודה, קח שתיים שאתה יכול לעמוד בהם, לשלוט בהם, תיקו לך שמה.
אתה קראת 10 עבודות, ומה ייתן לך? אתה לא עומד בכלום. אז לכאורה התחלת והסלחת, אבל עכשיו נפלת בני כיסאות, כי אין לך פיניש פה, ופה חסר לך פיניש, ושם פה, ופה ושם. אני פעם הזמנתי איזשהו שיפוץ, זה שיפוץ קטן בבית. שאלתי, ביקשתי הצעה, נתן הצעה טובה, נחמדה, אז הגעתי, לא שילמתי לו. אבל הוא עושה 60-70 אחוז מהעבודה, 30 אחוז ועשה. אני יודע אם עושה, אין לי זמן להתעסק עם זה. קשר פעם, פעמיים, שלוש. היום, מחר, טוב, בסדר, אל תבוא, נסתדר. לקחתי מישהו אחר, אז אני הפסדתי כסף, נכון? אבל הוא הפסיד יותר ממני. אני הפסדתי 20 אלף שקל. כן, שילמתי עוד פעם, יותר מישהו אחר שעשה את זה. למרות שאתי עודף אחריו, וכן עושה את זה, לא מתאים לי עודף אחריו. אני לא אבקל, אני לא אתחנן, לא? 3-4 פעמים, אבל הוא הפסיד. אתם יודעים למה הוא הפסיד? כי אם היה, ישר, רק מה שהייתי מנתב אליו, אולי 2,000 בתים הייתי מנתב אליו. מה הליכה הייתי עושה לזה? מה הליכה הייתי מנתב לו עולם ומלואו? אדם שקרן הוא מפסיד. אותי אפשר לשקר פעם אחת. אני נותן אמון בכל אחד. עד הפעם הראשונה שיעשה לי קונץ. קונץ אחד, הכל בסדר, אבל בחיים אני לעבוד איתו. בחיים לא ינתב לו דבר אחד. ובסדר גמור. יהודי אחד שנתתי לו שיעשה לו איזושהי עבודה. סיכמתי איתו, הכל מסודר. אצלנו מילה זה פלדה. אמרתי לו, בסדר. אתה עושה 1, 2, 3, תקבל ככה וככה, בסדר. הכל טוב. חצי שנה עבד מצוין. אחרי חצי שנה פתאום נעלם. עבר עוד חצי שנה והוא בא. או שלום, הבאתי, לא, לא צריך, ככה זה, לא, אנחנו לא מתעסקים עם זה, לא ככה, הכל בסדר, אותנו מותר לסדר רק פעם אחת, מה שקיבלת שישאר לך הכל בסדר, תסתדר לבד, איתנו אתה לא יכול להיות, השקרן הוא מפסיד, הישר הוא מרוויח, כי המילה היא שווה כל מחיר, כל מחיר, כל מחיר, בנקאים מתחלפים, העולם מתחלף, משהו אחד לא מתחלף, המילה לא מתחלפת. זהו. סיכמת עם אשתך, אני בא הביתה בלי נדר בשש. אל תאחר לדקה, 5-6 תהיה בבית. 6 ודקה, אתה במינוס, תזכור. אל תגיד לה, אני בא בשש, תגיד לה, אני בא בשבע. אבל לא משנה מה. הם דברים מדהימים. הם נשמעים מדהימים קטנים, אבל זה דברים שמעמדים עולם. ומי שהולך איתם, הוא יהיה תמיד שמח. יהיה לו ברכה, איפה ישים יד, יתברך. אתה נגר, אתה אומן, אתה מסגר, אתה איש הייטק, מחשבים, אתה איש חינוך, אתה לא משנה איפה אתה נמצא. המילה היא תמיד שווה זהב. למילה אין מחיר. אין מחיר למילה. אז מה, אדם יצא שהוא סידר את פלוני ואלמוני מפלמוני. מה נראה לכם, זה יעבור לו חלק? לא. איך אתה נאמר? אל דעתפת. התפוך, ספו מטיפה, הכי טיפון. היום אתה היית גיבור, שמת שריר, זרקת את פלוני ואלמוני ופלמוני מהעבודה שלהם, ותקעת אותם, וגרמת להם ביזיון, וירדו מיחסיהם בגללך, אז מה נראה לך? העולם מפקר? לא, חכה, גלגל חוזר בעולם, חכה, שיבוא החשבון עליך, חכה, זה רק עניין של זמן. זמן נסדר הכל, הכל בסדר. יש מנהיג לעולם, הרבה אנשים עברו משברים, קיבלו מכות, הרימו את הראש בסוף. אורך השם עשו והצליחו ועלו וגדלו והגדלו אלף ידות וחיו חיים ארוכים ושמחים ומבורכים. זה המפתח של הכל. מה למדנו היום? מי שישר מרוויח. דבר נוסף, לא צריך להתאבד על הפרנסה. דבר נוסף שלישי, בשביל שתהיה ברכה בפרנסה, אף פעם לא פותחים את הבוקר בעבודה. קמת בבוקר, תזכור קודם כל שלא עשה לי גוי, שלא עשה לי בהמה, אתה לא חי ברפת, פרה ברפת, כמה אוכלת, עובדת, ישנת. אתה לא פרה, גוי, אוכל, ישן. אתה, הוא ישן בשביל לעבוד, וישן בשביל לאכול, ואוכל בשביל לגלגל. יהודי לו, קום, לך, תתפלל, תניח תפילין, תפתח את היום בקודש, תסיים את היום בקודש, תפתח את היום בבית כנסת, תסיים בבית כנסת. איזה שיעור תורה, הזמן של העבודה תהיה כולך נאמן, תהיה ישר, תת המילה לבן אדם, לך, תעמוד אחרי המילה שלך, אתה רואה שהולך להיות שינוי, למשל, עכשיו יש הרבה שיבוש בשנים האחרונות מהקורונה, מכל מיני יבוא, אתה יבואן, אתה יבואן של כיסאות, יבואן של דברים, אנשים יזמינו ממך סחורה, פתאום תורה שיש את הקלה, תגיד שמור חבר'ה, אני מצאתי, הנה תראו, אני העברתי כספים למפעלים שלנו בסין, ככה וככה, יש בעיה בים.
תהיה שאלה משהו, תעשה להם עונה, תעשה להם צער, אנשים בונים על זה. הם רואים לפחות שאתה נקי, אל תגיד להם היום אחר, היום אחר, היום אחר, בסוף חצי שנה עושית להם תמיץ. כמו מאבד את הטעם. תשמור על טעם טוב. היום שאלה זה שווה זהב. שווה זהב, שווה זהב. אמר לי, ידיד אחד טוב, ידיד יקר. איש עסקים יפה טוב, באמת אדם טוב. שיעשה ויצליח תמיד. אז זה בא אליו מישהו, שאני גם מכיר אותו, מה נדעו? כשמסכן נקלע לזה מצוקה, זה שיהיה הלוואה. טוב, נתן לו. עוד פעם, נתן לו. מה עם זה? השתבר. טוב, אמנתי. פתאום עובר זמן, הגיע תאריך, בעוד תאריך. היום, מחר, היום, מחר, עוד יום, עוד יומיים, עוד זה, עוד זה. ואחר כך פעם שלישית. אבל עוד זה נגמר, תביא את הקודם. ואז הוא אמר לי, עכשיו סידור אותי פעמיים. בוא נגיד הלך, חזר, יחזור, לא יחזור. זה בסדר. שב איתו נבא. הלך, חזר, יחזור, לא יחזור, לא משנה. אבל כן תהיה בטוח שלעולם הוא לא יראה מני שקל. עכשיו אני שואל אתכם אמיתי לאורך זמן. מי יפסיד? מי יפסיד? שני תהיה ברך צעיר. אבא שלי על אבא שלום אלו קרן שהם מלווה כספים לכל מיני יהודים נזקקים, כל מיני מצוקות. והרבה מהכספים אני הייתי מעביר אותם. אחרי כמה תפקיד שלי איתו היינו חסד. שני 20 שנה. קצת יותר 22-3 שנה. היה אנשים מאוד מאוד טובים, שאני זוכר אותם עד היום מאוד ישרים. והיה אנשים מאוד עקומים. מי שהיה עקום פעם אחת לקח, אתם יודעים מה יחזיר, לא יחזיר. זה לא טוב שהוא לא יחזיר, אבל הוא אכל אותה. אני זוכר הרבה פרצפים כאלו, כי אחרי הרבה זמן הם צריכים, כמו אוויר לנשימה, אף אחד לא שיט אפילו אצבע לעזור להם. והיו אנשים כל כך ישרים, היה אדם, אני זוכר אותו, היה כל כך ישר, איזה סרגל היה בן אדם הזה. היה מלוקח הרבה כספים. הייתי אומר לו פלוני, יום נגיד ראשון, כף א' בשבט, סתם דוגמה, 8 בבוקר עד כאן. טוב, ככה עבד, מחיצת יד, נגמר. בחיים לא יחר דקה, היה מגיע ב10:50. פסקית, מסודרת. היינו באמצע שיעור של הרב. היה קורא מולי, עושה לי ככה בכתף, הקטירה אני הגעתי, כל בסדר, אני לא ממהר, יש לי זמן הקטירה שהגעתי לפני הזמן. לא פגשתי אותו המון שנים, אולי 20 שנה. לפני שנה פגשתי אותו עוד פעם. לא יכולתי לו לעזור לו. אמרתי לו, אתה זהב. כאילו. מילה פלדה. לא משנה מה עבר בעולם. אדם כאן אוהבים, יש לו מילה. למילה אין מחיר. אבל סידרת את פלוני בתלמוד, טוב, היא תגיב בו פעם פעם, בוא נראה. או, דרך אלטרנטי מספת שהביאה בן איש חי. מה שמגיע מהגזל, נגזר עליו שילך או למס, למיסים, או לרופאים. פתאום הלך כליה, ועוד כליה, ופתאום צריך השתלת כבד, והשתלת מהחיצים, והשתלת זה, והשתלת שכל, והשתלת מה, הכל צריך להשתיל. למה? זה הרבה כסף. למה? מה שהוא הביא בגזל ילך ב... אין לו טוב. דבר נוסף, מה שבא בגזל, כסף נכנס הביתה בגזל, קבלה בידון, מה בא עליו השלום? מוליד כפירה בילדים. פתאום ילדים הולכים, יוצאים מהדרך, חז ושלום, חז ושלום בר מינן, הולכים, הולכים גויים, גויות, גם קשים מאוד. למה זה? בגלל שיאכלו גזל. לכן עדיף יאכלו פחות, אבל לחם אמת, הכל אמת. מה שמגיע לך תקבל, מה שלא מגיע, למה לך להסתבך עם זה? אבל ככה תראה מבט נכון לחיים, תלך שמח, תישן שמח, מבסוט, ותראה מי שעובד ישר רק מרוויח. ראינו אנשים שהיו קטנים בקושי להם את הלחם הביתה. יום אחד הקדוש ברוך הוא ביורך אותה משתבח שמולד, פתאום. ויהיה לך איש הלוך וגדל. יפרוץ האיש לרוב עם פורת יוסף. ראינו גם כאלו, למה? כי ישרים. אדם ישר מרוויח יותר מכולם. אדם שמרווה, הוא מפסיד. עד עכשיו הוא מרוויח לפי שעה משהו. אבל מהר מאוד, תפך הגלגל, ואז נראה מה תהיה התגובה.
זמן משחק, זמן תרופה להרבה דברים. לכן אשרי אדם ששומע את המסקנה של השיעור שלו. אם ראיתם, זה השיעור לפי הסדר של השיעור היומי. ומי שזכה, זכה ישתבח שמו. הקדוש ברוך הוא ישמח בו כל מה שנעשה, אמן כי יהי רצון.